עזר השם יתברך, מוריי ורבותיי, השיעור אהוב עליי. שיעור אהוב עליי, משה יקר. איפה אני יכול? לפעמים אפשר באיזה מקומות, תסתכלי בי, כאילו, הרב נהיית הזמר, לא בשבילך רבנו. מוריי ורבותיי, השתבח שם על הציבור היקר של אבי עומר. אולי בזכות שהשם פה של הרב עובדיה, יש פה כזה סייעתא דשמיא גדולה, וכזה ציבור בן התורה היקר. עכשיו שיש פה חבר'ה שמגיעים לאבי עומר, ומדי פעם מגיעים איתי להרצאות, רואים אותי בהרצאה, אדום, צועק, צובח, קופץ התקרה, מגיע לקיר, עד שיוצא איזה אייפון אחד לשבור, זה יצא לי האוזן. ואז אומר לי הנהג, רב, אחלה הרצאה, אבל זה לא כמו אבי עומר, נכון רב? לא יודע, זה לא כמו אבי עומר, נכון רב? אבי עומר יש משהו מיוחד, את מחיאות כפיים לגבי היקר שלנו, מוריי ורבותיי, קצת יודע. ועל השליח שלהם לטופים ולקלידים פה, אני מרגיש כאילו, עכשיו באתי לקיסריה, הנה בני ברקים מסתכלים פה, אולי יש מישהו מאחורה. מוריי ורבותיי, כל אחד ואחד לפי כבודו ומעלתו. איי, פרשת המרגלים, אתם יודעים כמה יש לדבר על פרשת המרגלים? אנחנו נתפוס על הנקודות המרכזיות, אבל קודם כל פסוק אחד, חורי הישיבות היקרים שלנו, והאברכים המתוקים שלנו, כל אחד ואחד לפי כבודו ומעלתו, והרבנים שיש כאן, יש פה רבני קהילות, רבני שכונות, רבני ערים, אדמו"רים, חסידים, צדיקים וכולי. טוב, אז עכשיו יש את הפסוק, עלו זה בנגב. עלו זה בנגב. יש בזה כמה וכמה פשטים. פשט ראשון בנגב, נגב זה נקודה הכוונה של מדבר. מה יש בנגב? רש"י אומר, פסולת של ארץ מצרים. מה זה הנגב? פסולת? מה יש שם? שום דבר. זה הפסולת. אם בן אדם יש לו פסולת בחיים, הוא אומר, ריבונו של עולם, תראה איפה נפלתי. ריבונו של עולם, תראה איפה הגעתי, תראה לאן נפלתי. אדם פתאום חס וחלילה, נולד לו איזה ילד בעייתי, זה ילד שהוא לא בסדר, ואז הוא מתבייש, תשמע, יש לי ילד לא בסדר, ליד כולם, כולי ילדים הכל בסדר, ואני ילד שלא נורמלי, ואם הילד הזה הוא זה אוטיסט, או זה נכה, או קורה משהו, ואז עם השנים אתה אומר, ריבונו של עולם, אם לא הילד הזה לא הייתי בן אדם, הילד הזה עשה לי בן אדם, הוא גידל אותי, למדתי לעבוד על המידות, למדתי לתת להעניק, גם בלי לצפות לתמורה, כי הוא לא מבין הרי, הוא לא מצפה לתמורה. זאת אומרת, בן אדם חושב שהנה תראה איזה מכה קיבלתי, הוא לא יודע, אדרבה, קיבלת מכה, קיבלת רק טובה. אם אתה יודע מה זה לבנות את עצמך, קיבלת טובה אמיתית וגדולה. אתה מתבייש, בהתחלה אתה מתבייש, הוא לא נעים וכולי, ואפילו שיש אולי ניסיונות, שלחת אולי למוסד, אולי לא נראה אותו וכולי, ולאט לאט ברגע שאתה גודל ואתה מתעלה, לאט לאט עוד יום שאתה נותן ועוד נתינה. רב דסלר אומר, כן, שהיו אמהות בשואה שנפרדו הבנים שלהם מהאמא והלכו עם האבא, כי אבא היה יותר חזק, יכל להחביא אותם יותר, עשו עם האבא. אחרי 15 שנה, אחרי שהאמא הייתה קשורה לילד והכל, אחרי 15 שנה שהם נפגשו, אז האמא באה להתלונן לרב, הרב, הילד לא קשור אליי, הילד קשור לאבא. לפני השואה, הילד היה מחובר אליי, בקושי רואה את אבא. עכשיו הוא מחובר על אבא. ממש תהיה בריאה. יש פה 15 שנה של נתינה, האבא נתן 15 שנה. אמנם את האמא ואת אוהבת וכולי והכל טוב. יש פה אבל 15 שנה של נתינה, האבא נתן לו שהם היו בגולה, כן, וברחו מהגרמנים, מה שמם. היה, שמצאו אותה אחרי 15 שנה, שיש כאלה, אחרי 20 שנה, 22 שנה, יש כאלה שמצאו את האוניות, כן, שהגיעו לעלייה ומצאו אותם, מהכאלה שנסעו לבקומות אחרים לגמרי. מי שקצת קרא לשואה יודע. מה, את רוצה ב-15 שנה של נתינה בשנייה אחת לעלים? גברת, תיקח לך זמן. צריכה לדעת עכשיו כמות של 15 שנה, שהילד יהיה מחובר אלייך, כמו שהוא בא לבעלך. ולמה יש פה אהבה? יש פה נתינה, הנתינה מייצרת אהבה. הנתינה מייצרת אהבה. ככה זה עובד, ככה זה הולך. אז הנה ברור לנו נותן מכה. והאדם נותן, והאדם מעניק, לאט לאט אומרת, שמע, בשתבח שמולד, ברור לעולם התבאסה אותי בן אדם על ידי המתנה שקיבלתי, ומה המתנה? שאלו את כל החבר'ה האלה שיש להם ילדים מיוחדים, או ילדים צרכים מיוחדים וכולי, אחרי המעשה, כן, אחרי שהילד כבר שיגיע אותך, וכבר שערות לבנות, על הצד שיש שערות כבר, כן, שערות לבנות, אחרי הכל, תגיד לי את האמת, היית מוכן לקבל עוד פעם או לא? את הילד הזה הייתי מוכן לקבל. זה הילד הסעדי בן אדם. זה הילד הסעדי בן אדם. וכן על זו הדרך, אישה קשה. אם בן אדם אומר, יא ריבונו של עולם, קיבלתי אישה קשה, אבל מגיע אחרי 20 שנה לגן עדן, פתאום הוא רואה שרבנו אומר לו, תגיד לך את האמת, אני לא הייתי מחזיק מעמד כמו שאתה החזקת. ואז משה רבנו אומר, שאו שעברים ראשיכם. ניי, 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 ניי. ואז הוא ראה את אשתו למטה בגיהנון משרפת. צועק, יש, תבח שמולד, קיבלת סוף סוף. הוא אומר, אולי תוציא אותי מהפאות. אמר אליי, שרפים מהפאה שלך, גברת, מהפאות. אני רוצה אותך מהפאות. עם הפאה שלך, עם הקסטם שם בפנים, בצורה רותחה שם בפנים, זה צף, הפאה צפה למעלה. כי למה דואגים כבר להעלים אותה בסייעתא דשמיא? והנה מוריי ורבותיי, אז הנה הגבר עולה למעלה. כבר אומרת כל רע ולא אישה רע, גמרא מסרט בצג ב', כל רע ולא אישה רע. אומרת הגמרא שאדם שיש לו אישה רעה, לא רואה פני גיהנום בכלל. לא רואה, הכוונה מתקרב לגיהנום, לא רואה. יש אומרים, למה לא רואה פני גיהנום? בגיהנום מפחדים מאשתו, שהוא לא יבוא עם אשתו. לכן הוא מגיע לפני גיהנום, יש חבר'ה, שחררו אותו, חבר'ה. זאת אומרת, לא רואה פני גיהנום. גם בגיהנום פחדים ממנה. עד כדי כך, הנה מוריי ורבותיי. טוב, אז הייתה איזה אישה אחת, זה מרשעת. מה זה מרשעת? חבל על הזמן. היה איזה יהודי אחד שאשתו הייתה לו, אשתו נסיכה, מלכה, והיא נפטרה עליה שלום. הוא אמר, טוב, הייתה לי אישה טובה כל החיים, אני רוצה גן עדן, המעשים שלי לא היה. הוא אמר, תשמע, חפש איזה אישה רעה.
שהיא קצת תעשה לך קצת בלגן, תצייר אותך וכולי, ואז תקבל גן עדן. טוב, הלך לשטרן, תביא לי את האישה הכי משפה בשוק. אחת, מה זה גלגול של ושתי, נרדה של נמרוד הרשע, משקפיים של נבוכת נצר, משהו גרה, שיהיה לה, תהיה מרשעת אמיתית. אמרו לה, שום בעיה, שם לו כאן אחת, מה זה משפה, חבל לך לזמן. כן, סמי ולילי רועדי ממנה, רואים אותה בורחים. כן, היא באה, אתה יודע, במקום שיש שדים בבית מרחץ, היא באה שדים בורחים. כן, חבל לך לזמן. טוב, אמר מציאה, אני שעה זאת, אני רוצה, זה מתאימה לי כמה שנים, אני מסתום היא תהרוג אותי אחרי כמה שנים, אם אשתי לא בחיים כבר אין לי מה לחיות, מסתום מהמחשבה הזאת תהרוג אותי, אתה יודע, טוב, קיצור, תתן לי דם, מגיע לשם בחורות, אומר לו, יקירי, אמר בטח זה הצגות של ההתחלה, אחרי שנה יקירי, בעלי וכו', אמר לגברת, הלו, תתחיל, אני לא התחתנתי דרך על יקירי ובעלי, מונה תאונת עבודה, התחתנתי דרך גברת על מחבטות, סכומים, ארונות, שטיחים, שולחן כיסאות, שטיח, תנור גז, אני רוצה פה פיצוצים באוויר, גברת, תתחיל להניע את האיברים, תתחיל לזוז, מה זה פה עכשיו נהיה לי פה עכשיו רומאו ויוליה, תתחיל לקבל פה אורות כאן, אני קורא פה ללילי עכשיו, אני מפטר אותך, גברת, אתה תביא לעבודה, באת פה לעשות שמות, היא אומרת, מה חשבת עדיין, נשמה, תקבל גן עדן לחשבוני, תתפוצץ, כן, אני אביא אותך לגיהנום, משחק הכי טוב כאן, תקבל גיהנום, זה הייתה אישה רשאית, טוב, הנה, אדם פעמים מקבל איזו אישה, קצת בעייתית, קצת קנדרנית, קצת זה, ולאט לאט הוא רואה איך לומדים לעבוד עם סוג אנשים כזה, ואז הוא אומר, אני לעולם לא הייתי מצליח להסתדר עם כזה חבר, והביאו לו כזאת אישה, לעולם לא הייתי מצליח להסתדר, ריבונו של עולם, איך זה יכול להיות, איך זה יכול להיות, בעולם נותן לבן אדם לעלות ולקחת, זאת אומרת, היסוד הראשון, שזה לא קשור לפרשה שלנו, לא קשור לנושא שלנו, בסייעתא דשמיא אבל זה נושא שקשור לכולם. הצעה הראשון זה אמונה רבי ישראל. מה שהאדם מקבל, תגיד תודה. מה שבורא עולם נותן לך, תגיד תודה. אין דבר שהאדם מקבל משמיא וזה לרעתו, דע לך, גם זה נראה לך נגב, אבל עלו זה בנגב. בנגב זה נראה מדבר, לך זה רק עלייה. אתה חושב מה נפלתי בנגב, איזה מדבר, איזה שיממון, איזה בלגן, דע לך, עלו זה בנגב. בנגב, דווקא שנראה לך נגב, דווקא שנראה יבש, מדבר, זה הכל עלייה. זה רבי ישראל היסוד שצריכים לדעת ולהאמין שאין עוד מלבדו, הכל טוב, אין רע, כל טוב השתבר שרע ברור עולם, הכל לטובה, אין רע יורד מן השמיים. היה איזה סיפור, זה אבל חייתי שבר שבר בזה אחד המקומות. סיפור אחד הקונגרסים שהביאו הסיפור. מה היה הסיפור? אברך ירד לעשות קניות לכבוד שבת קודש. אין, הייתה לו שבת חתן לאחותו, ירד למטה לעשות קניות. יורד לבעל המכולת, אומר לו, מה, אתה מתחתן? התחתנה, כן, השבוע, לא באת. אתה יודע, אני פה בעבודה, וזה עד שבאתי, עד שסגרתי, אין לי כוח, אני כל החיים רואה מדפים, וזה, בא הביתה רוצה לראות מיטה. כן, כל היום אני רואה מדפים, בא הביתה רוצה לישון. אומר, הבנתי, אבל תבוא, קפוץ לשבת חתן. שואל, איפה תהיו? אומר, כאן, באולם ליד. אולם ליד הבית, כמה חובות מכאן, שם אנחנו נהיה. אמר טוב, אולי אני אקפוץ, מתי מתחילים? זה בחורף, אמר מתחילים בשש, זה בשעה 12 בערך, משהו כזה. טוב, קנה מה שצריך לקנות, מטרנה, טיטולים, כן, פיצוחים, מה שצריך לשבת, לחזור, ארוחות הכל על השבת חתן, אבל בחזור קצת, אבטיחים, אין בחורף. כן, אבל לא משנה, בלי צוויר. קלמנטינו, בקיצור, מה שכל אחד מה שהוא אוהב, ידמיין לעצמו, מה הוא קנה. והנה מוריי ורבותיי, הלך השבת חתן, חוזר מהשבת חתן, הוא שומע הבניין שלו כול רעש. אוי דייני, אוי דייני, נאי נא נא נא. עכשיו זה לא שיר, זה מערכת. סטריאו, משהו רציני ביותר, נאי נא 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 נא, נשמע כמו שבע ברכות. נאי, עכשיו ליל שבת קודש, אתה מבין? בשיא השכונה הכי חרדית, הכי שטולץ כאן בבני ברק. נאי נא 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 נאי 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 נאי. עולה למעלה, רואה וואלה, זה בית, איזה בושות. מהבית שלנו, מהבית שלנו. אז שואל דעדה קטנה, תגידי לי אולי, חגית, אולי זה קשור אלייך? היא אומרת, כן, רציתי לה לה לה, רצית לה לה. אומר, וואלה לה, ווילי לי, וואלה לה. מחר במקווה כולם אומרים, שמע, זה פקרו, לה, עשה לנו להכיס, אה. ראינו עליו שיש לו פנים של גר, ראינו עליו שיש לו פנים של גוי. רואים עליו, עשה להכי. רוצה לנו את השיר שלה, אוי, די, הנה, שם שירים בכוונה, שם שירים של חרדים בכוונה. יש כאלה שלא רוצים שיפרצו להם את הבית, שמים שירים. אז היה אחד חכם כאן בבני ברק, אמר, מה, אני אשים שירים של חרדים, יקלטו שאני עובד עליהם. זה בן אדם נורמלי בשבת, אשים שירים חרדים. אבל שיר חילוני זה גם לא מתאים. לשים שיר חילוני זה גם לא מתאים, זה גם לא לעניין. אז הוא חיפש שיר ארץ ישראלי, זה שיר שלא קשור לכלום, שלא משמעות לא של אהבה, ולא של איזה חיבה, ולא שכותב לה, אני לא יכול בלעדך, נשבר לי, יקר לי, מתי תגיע, מתי תלכי, מתי תחנקי, כן, את השירים הללו. הוא אמר, נמצא משהו ככה באזור, שלא קשור לשריפה, ולא לאהבה, ולא למר לי, לא נשבר לי, ולא יקר לי. טוב, קיצר, מי שאמר לי שיש לך דיסק, חבל לך על הזמן, שיר עם הרבה הרבה תוכן, הרבה הרבה תועלת, זה הולך ככה, מנגו, בננה ומלון, דבש, וקינמון, זה שיר עם הרבה הרבה תוכן, חרוזים, האומנות, מנגו, גם בננה, גם מלון, גם דבש, גם קינמון. שמע, האומנות של הסופר כתב את השיר הזה, דיברנו על מלחינים היום, שמע, להלחין דמה, איך חיבר את המנגו והמלון, שמע, זה שילוב קטלני, זה שמע, זה רק אומנות, רק, זה ודאי צאצאיו של שייקספיר, זה לא סתם אחד ככה, גם מנגו, גם בננה, מלון, קינמון, מלון, חרוז גם מדהים, איזה יופי, השילוב, לשון נופל על לשון. טוב, אז הוא שם ככה, שאף אחד לא יראה, שם מנגו, בננה, מלון. בא הרבי שמע, מנגו, בננה, אומר לו, בוא, נראה לי, בוא, איזה ירקן הוא, גר פה,
ירקן בבית, לא עובדים בשבת, ירקן, מנגו, בננה ומלון. לא, בקיצור, רבי ישראל, עכשיו, אברכו הביתה, שמו כאן, אוי, די, נה, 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 אז הוא אומר לילדה, הפה שעשר זה הפה שהדיר, תגידו איך ההורים אומרים לילד דליקטור, סורר להגיד לילד דליקטור, תראה מה יש עליו! בוא רגע, תביא את היד שלך ליד, אסור לדליקטור, נכון אסור לדליקטור? נכון אסור לדליקטור, צדיק של אבא? נכון, עכשיו יש כאלה אמות, בוא, אמר לה, אל תקחי לו את היד, כאלה לומר, זה לא אני, מה פתאום, זה לא אני, ואם היד מחליקה, זה פתאום, זה לא היד שלי, זה האצבע שלי, ככה זה עובד. טוב, בקיצור, הילדה שהדליקה את המערכת, הפה שעשר, זה הפה שהתיר. טוב, היא אומר, איזה בושות, אל תשאלי, איזה בושות, איזה בושות. שמע, איך אני אבוא לתפילה בחר בבוקר, יגידו, שמע, בן אדם ברק כל, הדת מה זה כאן, אנחנו בבני ברק. לך תדעי מחר, יוציא את הילדים מהתלמוד תורה, מה זה, אמרו, שמע. ואתה יודע, כשמוציאים ילד מהתלמוד תורה, יש הערות, על מה אורף, בדבר מנגו, בננה ומלון, שהיה ונשמע בשכונתנו בליל שבת קודש. טוב, הנה מוריי ורבותיי. למרות שזה היה עידני. לא, בקיצור, יצא החוצה. בשבת בבוקר בא לתפילה, ראה שהכל בסדר, אף אחד לא שם לב. סיפר כבר לכולם שהיה פדיחה, הייתה זה, החבר'ה תדון אותי, אני עדיין יהודי, הראה להם את הטיסית, כן, לא יכול לראות שהוא מעול, כן, הראה להם את הטיסית, הראה להם כיפה, כן, החבר'ה, אני עדיין יהודי. לא, בקיצור, עבר בשלום. יום שלישי, באותו שבוע, קבל טלפון שלום, כן, ינקי, כן, משטרה. אוי, משטרה, מה יש לי, מה? מה יש לי, מה? גזלתי במקווה, מה? מה יש לך להפריך במשטרה? מה, גנב קוגל ומבח? מה יש? אז אמרו לו, שמע, תגיע למשטרה מיד. יש, לא קשור, אתה לא התובע, אתה לא הנתבע, אתה צריך להיות תובע. מה, עשו לך משהו, אתה אפילו לא יודע מה עשו לך. טוב, הוא מגיע, הוא רואה את מוחמד, העובד של אותו סופר, שהוא עובד הערבי, הוא רואה אותו, יושב שם בתחנת משטרה. הוא אומר לה, אתה רואה את זה? זה פרץ לך על הבית, בשבת. נכון, פרצו לך על הבית בשבת? הוא אומר, חבר'ה, לא פרצו על הבית בשבת. מוחמד, יש עדות שאת היית ליד הבית שלו, היית ליד הדלת שלו, את האמת, פרצת או לא פרצת? אז מוחמד אומר, וואלה, נשבע לכם, וואלה, הייתי, באמת הייתי, אבל מה, שמעתי שם שירים, וזה אמרתי, לא יכול להיות, זה כיפה, יש לו פאות, זה לא מה, שמעתי שם שירים, לכן הלכתי, אמרתי, שמע, אני אמרתי לחבר שלי, אמרתי לחברותה שלו לגנבה, הוא אמר לחברותה שלו, שיש פה איזה בית, ואף אחד לא יהיה בבית, הכל יהיה בסדר, נפרוץ, והכל יהיה עבודה יפה, עבודה נקייה, נשאיר חשק לפעם הבאה, אנחנו עושים עבודה נקייה, גנבים במקצוע, לא סתם גנבים חפרים, גנבים מקצועיים, יפה, מסדרים יפה את הבית, עם כרטיסייה, עם פתק, עם מספר טלפון לחזור מי שמשעמם לו בחיים ורוצה גניבה ופרצה, משעמם לך, אנחנו נשדרג לך את החיים. לא, בקיצור, והנה מוריי ורבותיי, הרבי אומר, הייתי שם בזה, אבל שמעתי את השירים האלה, אמרתי, שמע, לא יכול להיות אצל חרדים שירים, לכן ברחתי. הוא חזר לאשתו הביתה בריקוד, אוי דייני, אוי דייני, נאי נא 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 נא. הוא היה בטוח, זה בושות, זה בושות, אחרי שכל השבת הסביר את עצמו, במקום להתפעל שחרית, יוצא רוב וחושך, חבר'ה, זה בטעות. הוא חושב שם עוד הכל, הכל יודוך והכל ישמחוך, חבר'ה, זה לא קשור אליי, זה הילדה. לי, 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 הילדה רצה, לא, לא, לא. מוריי ורבותיי, אתה חשבת זה בעייתי? בעולם סידר שבזכות זה ניצלת. כל דבר שכולנו בחיים צריכים לזכור טוב, מוריי ורבותיי. עלו זה בנגב, בנגב זה נראה ירידה, נגב זה מדבר, זה ירידה. איך מכאן אני אצא? דע לך, עלו זה בנגב, עלו זה בנגב. אני מכיר אברך טוב. שהוא לומד חזק, באמת פצע. ומה קרה? הוא היה בכולל, שבראש כולל קינה בו, למה? הוא היה שולט, טח, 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 בום, טרח, טנטן, טנטן, טננה, חבל על הזמן, כל השליטה בשעס, פוסקים, שולט בכל. היה מוסר הרבה זרקורים, הרבה אורות, והראש כולל קינה בו. עכשיו, לא נעים באמת שיש אחד בכולל שמושך את הזרקורים, עכשיו כאלה זורמים, מפרגנים, יש כאלה שזה קשה להם מאוד לראות, אז ראש כולל אמר לו, שמע, אגיד לך את האמת, שמע, אני לא יכול להעיף אותך על זה שאתה לא לומד, כי אתה לומד בכי טוב, אבל, אתה יודע, בכל אופן, בוא תפוס פינה, תפוס זה, תעלה למעלה, תרד למטה, תרד כאן, תלמד, עד כשר אלינו, תקשר אליך, לאט לאט, הוא הבין, שמע, כנראה לא רוצה אותי, בא הביתה, התבאס, כן, אברך, שנה ראשונה, ניסויים שלו, כן, עד שמצא כולל טוב וכולי, עכשיו נפל על איזה בן אדם שקצת מקנה בו, אמר לי, אשתו, תראי, איזה בלגן, איזה בא נעשה, אשתו אומרת לו, טוב, מה באמת תעשה? אמר, לא אכפת לי, אני לא מתורה, מה זה משנה איפה? אני אלך לבית מדרש, ילמד, הכל יהיה בסדר. הלך לבית המדרש, צריך ללמוד. טוב, בלבטים ראו את השתי בלבטים, הוא לא מעט, אבל באמת כאן, מה כן, אם אפשר שיעור לי את המסגנים, שיעור לי את סדרת האור, את המפתח. רגע, שנייה, לא, אתה אומר, כן, לא, לקחת וכך, סיבה לדעניין. אמרו לו, כמה היית מרוויח? אמר להם, 1,700. 1,700? תחביל, אחי, תחביל. אני לא יודע, 1,700, החבר שלי, 1,700, תחביל את זה. יאללה, 3,400 עלינו. לא מעט, 3,400. עכשיו אמרו לו, רק בתנאי אחד, שאחרי צהריים, לפני מחר ורבי, תהיה לנו איזה שיעור ביחד גמרא. טוב, היה מסר להם שיעור גמרא אחרי צהריים, כל אחד היה מרביץ 1,700 שקל בחודש. כן, 3,400, באברך בהביתה, אתם יודעים, אברך, 3,400 של אברך, זה טוב, זה אברך הייטק, כן? בלבטים לא מבינים מה אני רוצה, כאילו, מה זה 3,400? זה רק לפיצוחים, זה רק למגנום בטעם לוז, זה גוזל לוז. זה רק ש... אתה צודק, נכון?
בשביל אברך 3400 זה הייטק, זה אברך עם צווארון כחול, בעל חיים קטנים ומשקפיים של הטלף, זה 3400 זה אברך, זה לא סתם. טוב, הנה, ופרדים עושה כולל ערב, כולל בין השמשות, כן, עלי בית רבי יהודה בקיר פיין, בא, הוא בורח, נכנס והולך, כן, מחתים כרטיס בורח. טוב, הוא עושה כולל ערב, כולל חצות, כן, כולל בין השמשות, כולל ערב שבת, כולל ערב שבועס, כולל ערב רמדאן, כן, האברכים הם מוצאים כל פעם שיש מה לעשות, כן, גם ברמדאן לומדים. טוב, הנה, כן, העיקר שישר מי שתורם, יש אחד כנגד הקליפה של רמדאן, אז שחסידים לא לומדים בליל ניטל, כן, שיש לא לומדים, יש כאלה עפור עפור, בוא נעשה כל ליל ניטל, שחסידים שלא לומדים, תן להם 400 שקל, 400 דולר, ואז ילמדו, ואז כי יכול לי לזכות לסעד לשמי השנים בטלטה. טוב, והנה מוריי ורבותיי, אז ככה, קיבל, לאט לאט ראו שהוא כישרוני, יודע להעביר גמרא, הוא המקסים, יש לו קסם להברך, לומד מראה, לאט לאט השיעור הזה נהיה, ואז החבר'ה אמרו, חבר'ה, מי שרוצה להצטרף לשיעור, זה 1,700 שקל, היום יש שם 22, רבותיי, דבר בן אדם, נראה לי שהוא כבר דירה למכירה, דירה להשכרה, דירה של צימר, כן, דירה לקייקים, דירה לבננות בכנרת, דירה לזה, בן אדם היום שיעור בערב, שיעור בבוקר, פיתח את המקום, עשו אותו חצי ראש כולל, מה היה? הוא סרגו על אף מכולל, היה בצער, אף מכולל, עכשיו יכול לקנות את הראש כולל עם הסנדלים ביחד, כן, קונות אותו לעבד בבית, בוא תנקי לי פה בבקשה, תכין לי קפה בבקשה, תכין בבקשה, שתיים קפה, אחת סוכר, למה? והלך עכשיו עיפו אותו, אתה חשב תעיפו אותך, עלו זה בנגב, הנגב זה נראה ירידה, דע לך, זורק עלייה, זורק עלייה, זה פשט ראשון, פשט שני רבי, אני רוצה להריץ עליה שיש לנו זמן לדבר, עלו זה בנגב. כמו שאמרתי, התחלתי בני תורה, נגב זה בדרום, כן נכון, נגב בדרום, לא טועה, נכון, נגב זה בדרום, היום הייתי, חזרתי מטבעות היום. נגב זה בדרום, נכון? עלו זה בנגב, רוצה להדרים, אומרת הגמרא, אדם שרוצה להשאיר, אומרת הגמרא, יצפין. אדם שרוצה להיות עשיר, יצפין, לצפונה. כן, גם בתפילה, תייתה את עצמו לצד ימין, לצד צפון, ואז בעזר השם מובטח לו, בברכת שקלים, שקלים עלינו נופלים, בלי מישהו אחר בא ולוקח. כן, יש דבר שמולד, נופל עליך שקלים מן השמיים והכל יהיה בסדר. זה אדם שרוצה להעשיר, יצפין. אדם שרוצה להחכים, ידרים. ייקח דרומה, וזה יהיה ישועות, כן, ייקח דרומה, ייקח לכיוון דרום, ובעזר השם יתברך יהיה לך חוכמה ותורה וכו' וכו'. כך אומרת הגמרא, אדם שרוצה להעשיר, יצפין, ורוצה להחכים, ידרים. ככה, בצפון הרי כתוב במשנה ברורה, ברמה, סליחה, בהלכות יום הכיפורים, שאדם שלוקה בערב יום הכיפורים, לוקה עם הפנים לכיוון צפון. למה? שתי פשטים. פשט אחד שלא יהיה במזרח למערב, שלא יהיה כנגד השכינה, זה לאו דווקא צפון, אלא אפילו דרום, העיקר שלא יהיה במזרח למערב. פשט שני, מצפון זהב יעתה כתוב. מה פשט? כל הסדרה אחרא מגיע מהזהב, מגיע מהממון, לכן אנחנו שמים את הראש שלנו לגבי הממון. מצפון זהב יעתה, אנחנו אומרים לכסף, לממון, כל הבעיות שלי בחיים באו בגללך. לכן הפנים כלפי צפונה, כל הבעיות בחיים באו בגללך. טוב, אז אני רוצה להצפין, אני רוצה להשאיר יצפין ורוצה להחכים ידרים. ראי ורבותיי, אם אדם רוצה באמת להצליח בחיים, אז הוא יכול לעבוד ולעבוד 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 וחושב שלדע עבודה הוא יעלה ויהיה לו כסף, כך הוא חושב, שלדע עבודה הוא יצליח ויתעלה וכו'. ואם הוא ילמד כל היום הרי ולא יהיה לו כסף, אז מה, הוא כל הזמן ירד, יהיה כזה ירוד, יהיה כזה נבח וכו'. כך הוא חושב לעצמו, שאם אני אלמד הרבה הרבה, אני אהיה כזה נבח, אין הרבה כסף. אם אני אעבוד, יהיה לי כסף, הכל יהיה בסדר. ראי ורבותיי, עלו זה בנגב, העלייה זה בה רוצה להחכים ידרים. לך דרומה, עלו זה בנגב, העלייה, גם המעמד, גם הכסף, גם השכר, גם העולם הזה וגם העולם הבא, עלו זה בנגב. ברגע שיש את הנגב, יש את הדרומה, אתה מדרים, דיינו אתה רוצה להחכים, דיינו אתה בתורה, יש פה עלייה גדולה. זה רבי סי, הנקודה של שמחה סתיר לדעת, ללמוד תורה, שלומדים תורה מבחינת נגב, כן, שהתורה זה מבחינת רוצה להחכים ידרים, שאדם רוצה ללמוד תורה רבי סי בשמחה, צריך ללמוד תורה בשמחה עם כל הרייד, עם כל הכוח, שיהיה בגדר של עלייה. שאדם לא לומד בשמחה, הלימוד הזה אין לו הרבה ערך, יש לו ערך כמובן, שכר מצווה מצווה, שכר עבירה עבירה, כמו שידוע, אבל עדיין, מורי ורבותיי, לא דומה אדם שלומד בשמחה, כמה אדם זוכר, כמה אדם מתעלה, זה הכוח של אדם שעמל ולומד בשמחה. הגאון הקדוש, הרב טולדנו, רב ניסים טולדנו, יוצאת שלו היה שבוע שעבר, אדם עצוב ורב, המאפיין הגדול שלו היה שמחת התורה. הוא רואה שפעם אחת רב שמעון זובסקי ראה את רב ניסים טולדנו ואמר לרב ניסים טולדנו, הוא אמר עליו, אתה תהיה ראש ישיבה. אז שאלו את רב שמעון רוזובסקי שהוא היה ילד, שאלו את רב שמעון רוזובסקי שרב ניסים עוד היה צעיר מאוד, איך אתה יודע שהוא יהיה ראש ישיבה, איך אתה יודע? אז הוא אמר, לפי הניגון שלו. על ידי הניגון שלו אני יכול לדעת שהוא יהיה ראש ישיבה, רואים שיהיה ראש ישיבה גדול. על ידי הניגון שלו רואים שהבן אדם הזה יהיה ראש ישיבה גדול, יש לו ניגון חבל הזמן. על ידי הניגון אני רואה שיש ראש ישיבה גדול. ככה אמר להם. כשבא רב ניסים טולדנו וסיפר את זה לחברים, אז אמרו לו, תשמע,
זה לא סתם דברים. חזוניש, שראה את רב שמואל רוזובסקי בצעירותו, הוא אמר רב שמואל רוזובסקי שיהיה ראש ישיבה גדול. מפורסם שכולם יגיעו לשיעורים שלו ויאהבו את השיעורים שלו, יהיה מתוק. איך אמר הרב שח? אני לא יודע מה יותר מתוק. המוסר של הפרצקי או השיעורים של רב שמואל, כך אומר. אומר, המוסר של הפרצקי והשיעורים של רב שמואל לא מחזקים אותי. אומר, היה מתיקות בסדיים, הפרצקי להם דבר מוסר, הייתי מתחזק. רב שמואל היה מדבר לומדס, הייתי גם מחוזק. ולמה? מרוב הלומדס היה כזה מסודר וכזה מתוק, הייתי יוצא עם אהבת תורה. אדם שבא לשיעור לומדס, הוא מתפעל, תראה את הרם הזה, תראה את הראשי הזה, איזה סבורס, הכל ככה ישר, הכל טוב, הכל מדוד והכל. אבל יש כאלה שמרוב שאתם מדויקים, מרוב שהם לומדים, אתה זוכה לאהבת התורה. אתה שומע אותו מדבר, אתה זוכה לאהבת התורה. זה מה שפלא פלאים. והנה רבי ישראל, רבי ניסים טולדנו, אז החזוני שראה את רב שמואל רוזובסקי. הוא ראה שהוא לומד ככה בניגון מתוק, אמר, זה יהיה הראשי של הדור. ומי שיודע מי זה רב שמואל רוזובסקי, כן, מי שמכיר את השיעורים קצת, כתבים, יודע מה זה רב שמואל, רב שמואל רוזובסקי וכל העוצמה. הרב פרצקי לוינשטיין היה מפריד בין הרב שח לרב שמואל רוזובסקי בחזרת שליח ציבור. הם היו מתווכחים בלימוד בחזרה. הם לא היה שיעור ואחרי זה היה מנחם. והרב שח, ידוע שהוא היה כל כולו שוקו בלימוד, אז הוא היה שוכח שהוא כבר סיים את שעדיין לא הסתמה התפילה. הוא היה מגיע נגש לרב שמואל, הסתנדר של רב שמואל, והם מדברים בלימוד. ועכשיו כל הבית מדרש, פיתוצים, ממש כאילו השם את הסדר. שכחו בחד ה-18 את החזר של הציבור. פרצקי לבד, איזה מצחיק זה לראות את רב פרצקי מעניש את הרב שח ואת הרב שמואל. כן, זה מצחיק, כאילו, איזה משגיח זה, איזה משגיח, איזה משגיח זה, נדחה חופר, כן, אנשים גדולים, זה לא נתפס. מי יודע, אולי גם למשגיח שלכם, אולי יכתבו פעם. טוב, בקיצור, נמשיך הלאה, אבל זה הרעיון, זה הרעיון, זה פחות או יותר, זה הילך. טוב, יאללה, לא, אני יודע, רב חזקאל, לא שאני צוחק על אף משגיח, חלילה, משגיחים צדיקים, אבל רב חזקאל, הרב שח אמר, לא ראיתי עבד השם, יותר מרב חזקאל, לא ראיתי. הרב שח ראה את החפץ חיים, ראה את החפץ חיים. אז פעם שאלו את רב שח, אתה ראית את החפץ חיים, איך אתה אומר שלא ראית עבד השם כמו רב חזקאל? אז הוא אמר, בחפץ חיים אין לי הבנה. באנשים שיש לי בהם הבנה, אז רב חזקאל, חפץ חיים אין בכלל הבנה, שאין הבנה זה מסודר, הכל בסדר. טוב, בקיצור, אז כמו שאמרתי לכם הרבה סייר, שמואל רוזובסקי היה לומד במתיקות, איזה ניגו, נה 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 נה, הנה, מה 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 מה, ואת הגמורה, יאי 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 יאי, ראות החזוני שאמר זה, ראשי וגדול. שמואל רוזובסקי כנראה את הברכה הזאת העביר לרב טולדנו, העביר את זה לרב טולדנו ואמר, זה יהיה ראשי וגדול. ולמה? לא בגלל הלימוד וכו', היה מצמיד והכל, אבל בגלל הניגון, בגלל הניגון, הניגון, המתיקות, הערבות וכו', בגלל הניגון. פעם אחת הרב משה פיינשטיין שמע את הרב אלישיב, שהוא לומד גמרא. הייתה איזה אספה, והרב אלישיב בינתיים ראה שמתעכב בעסק, פתח גמרא, התחיל ללמוד. הרב משה פיינשטיין אמר, אני בטוח שגם הלוויים לא הגיעו לכזאת דבקות של שירה בלימוד תורה כמו שהגיע הרב אלישיב. גם הלוויים, אמר, גם הלוויים, כל המעלה שלהם, שהאדם ששמע את הלוויים, אתה יוצא את נשמתו. אתם יודעים, בתולדות אהרון עושים הדלקה במירון, ולמטה יש תולדות בר מצווה, גם עושים הדלקה. אז הם מביאים את השתיים הצהוב המתוק. אך, זה כיף כל יום של כל הדרך לנדיבות שמענו את השירים שלו. מה זה דבקות, אך, אני מאוד אוהב לשמוע אותו. והוא שר להם, שר להם את השירים, ככה, כל השירים של הדבקות. אז הרי באמת תולדות אברהם יצחק, אמר רבי ישראל, כמה שהם נהנים ממנו, זה עדיין לא מתקרב ללווים. זה עדיין לא מתקרב, הוא לא מתקרב קצת אפילו לנימות של הלווים. כמה שאתם נהנים, מוריי ורבותיי, אבל הרב משה פיינשטיין אמר רבי אלישיב, שהלווים לא מתקרבים אליו, השירה שלהם, עד כדי כך. איזה ניגון, איזה עריבוס, איזה מתיקות, לומד במתיקות התורה. בהתמדה, בשמחה, רבותיי, אנחנו כל כך שמחים, כל כך נהנים בתורה, שפעמים אתה אומר, ריבונו של עולם, איזה פחד, הרב שח היה עובר לפעמים באיזה מקומות, היה אומר, ריבונו של עולם, אני פוחד שהיה יוצא משיעור תורה, באיזה שיעור שטוב ככה של רב חיים בריסק, או היה שומע איזה פשט ברמב"ם מרבי סרזל מלצר, מהדוד שלו, היה כל כך שמח, הוא אומר, אני אגיד לכם את האמת, רבותיי, אני פוחד לאבד עולם הבא, אני כל כך נהנה בעולם הזה מהתירה, כל כך נהנה, כל כך זה, פוחד לאבד עולם הבא. פעם שאלו את הרב שח, כבוד רב, מה זה כפקלה? מה זה כפקלה? מה אני מכפקלה? אתה מתעורר בליל שבת, שעה 4, שכבר השעון שבת כבר מחובן, ואז אתה צריך לראות איזה רעש בו. אומר, אתה עולה לשולחן, והנכד שלו סיפר של הרב שח, שפעם הוא ראה את הרב שח עלה לשולחן בליל שבת בארבע בנות בוקר, עם רשב"א קופץ, יש נר נשמה, כוונה, זה נר של הנר תמיד הזה שיש בבתי כנסיות, כן, לפני 200 שנה, שהבן איש חי ברך עליו, קופצים ככה על הנר, קופץ, אומר, זה כפקלה, שאתה רוצה לראות את הרשב"א, את האותיות, לא מסיר לראות רשב"א, זה נקרא כפקלה, של פעם רבי קיבגר, מה זה כפקלה? אמר להם רבי קיבגר, אגיד לכם מה זה כפקלה, אתה נפטר, שם אחד אחרים, זורקים אותך לבור. הוא אומר, אין בעיה, עד עכשיו הכל נחמד. למה? יש שקט, לימוד, לומד, חושב בלימוד. בזמן הטהרה אתה חושב בלימוד, בזמן הטהרה חושב בלימוד, זה בינתיים הכל, בינתיים עסקים כרגיל, בינתיים תכריכים כרגיל. הכל בסדר, אין שום בעיה, אתה יורד לבור, הכל בסדר, חושב בלימוד. הוא אומר, אבל פתאום אתה צריך איזה לשון של רמב״ם, אתה רוצה לראות בפנים. הוא אומר, ובקבר אין רמב״ם. הוא אומר, אז חבר'ה, תארגנו לי בקבר ספרייה. הוא אומר, זה כף הקלע, שאתה נמצא בקבר ואין רמב״ם. הוא אומר, זה כף הקלע. שאלו פעם את הרב גלזר, מה זה כף הקלע? אמר להם שהם מבקשים בהזכרה שידרוש 10 דקות ולא לדבר על אייפונים, זה כף הקלע. בקיצור, נמשיך הלאה. טוב, זה למעשה, זה נקרא כף הקלע. טוב, ראי ורבותיי, זה הילך. זאת אומרת, המתיקות התורה של רב שח, איזה מתיקס, הוא היה יוצא החוצה, אומר, רבי ישראל, אמר, אני בבית עולם הבא. מה, בבית עולם הבא? פעם רב שח נסע עם הגנק שלו, פתאום ראו בית חולים ענק.
מה כתוב שם? בית חולים לחיות. יש כזה, אתם יודעים, יש מחלקה של כלבים וזה, כן, מחלקת לב לכלב. כן, הכוונה זה ניתוח, הכלב עבר צנתור, אתה יודע, הוא קיבל הנגינה, נפחו לו השקטים, אז הכלב עבר שם איזה צנתור קטן, וכן, עושים ציפורן חודרנית לסוס, כן, עושים לו ניתוח ציפורן חודרנית, לאט לאט, כן, עושים מעקפים, יש סוס שהיה לו אף גדול, רצה לעשות ניתוח אף פלסטי, כן, מסדרים לו דיינים, כן, עושים כל מיני ניתוחים. יש איזה פרה שהזדקנה, עושה קמטים, יש הרבה פרות בבני ברק שעושות זה לקמטים, הרבה פרות עם פאות, כן, בקיצור, כן, מוצמוד ככה זה. אז יש גם בבית חולים שם איזה פרה שעושה שינוי קמטים, כן? יש כאלו, כל קמט יוצא לו עושה ניתוח. אחרי 10 שנים עושה אפצ'י, הלך אף. נאבד אף, כן, זה אפצ'י. למה? כל קמט יוצא מלא אותו בזה. מסכנים, צריכים זומת לב, וזה. מה יש לה בלי חוץ מהיופי? מה יש לה? הגמרא אומרת בסרט בית קטן, דפתת עמוד בית, אומרת הגמרא, שעה אפילו בת 60, אוהבת שירים ויופי. מה יש לה לרקוד? את רטט, את רוקדת לבד גם בלי זה. מה, ל-60 זה עדיין לא רטט, כן? זה, חברים, זה עדיין, זה ניגון ורטט יש בעודו. רטט וניגון, ניגון ופגישה. לאן את הולכת, לאן את רוצה להגיע? אמרת הגמרא, אפילו סקנה, חביבי, אפילו סקנה. טוב, התקשר אליי איזה אחת, סליחה, אתה הרב גלזר? כן. אין לו, סליחה, קו ההלכה, כן. עם מי אני מדברת? אמרתי לה, גלזר, ליאור גלזר. אתה הרב גלזר, כן. הרב ליאור גלזר, כן. מבני ברק, כן. המפורסם? מה אתה עושה? להיפגש איתי, את בת שהיא נשמעת לי בבת מאה, מה? סקנה, סקנה. מה אתה שואל לך את האמת, אני נשוי פלוס 6, זה לא יעזור, זה 6 ילדים. טוב, אז היא אומרת, תראי לו, אתה מפורסם, כן, אמרתי לה, אנשים שמתגשבים בקו ההלכה רוצים לדעת מי הרב, למה? כי אחרי זה להפיל את זה על רב. כן, שלא יגידו שם, אני ענוי בקו ההלכה, 8 רבנים, 100 רבנים. טוב, הרב גלזר, כן, מה השאלה, זה היה בין המצרים, אני רוקדת ריקודי עם. תפסתי את הבטן. היא נשמעת בת 250 ו-4 חודשים, כאילו מה ריקודי עם? עושה ככה בקורדיון די, נגמר, האל מלא רחמים, עוברים למקם של ההשכבה, תגיד לי, מה קרה? נשים זה נשים, אדוני, נשים לא מזדקנות, גברים, אתה רואה, תגיד לי, הרב לסרי אומר, פעם ראיתם אישה קיבלה התקף לב? אין, רק הגברים. הולך ככה עם אינפוזיה ככה בדג, עם פיג'אמה, ראית פעם אישה בהתקף לב? כמעט ואין כזה דבר, אלא אם כן גלגול של גבר. אין ברעיון, אין כאלה דברים בדרך כלל. אין אישה של חיות, אתה מדברת. אדם, אם אנחנו היינו צריכים לגדל את הילדים, עושים דיסלקטים, עושים אינפנטילים, כל ההגדרות של האבא שיש היום. האישה יודעת דברים הילד, מחליפה לו, בוא נחליף טיטול, בוא תחליף איזה מתוקי, איזה חמור, מה עשית? כאילו בשישמע, מה עשה? כאילו פרויקט, בוא נעשה, איזה מתוקי, עכשיו מרגיש טוב. ואבא מחליף, מחשים אמא שלך, איפה היא השאירה אותי לבד כאן עם הטיטול הזה, תגיד לי, וואלה, כאיזה סירחון, פעם אחרונה אני נוגע. ולכתי הצבע יסבה וגם ברכה אחרונה, אז פעם אחרונה אני מחליף לו, די, נגמר את זה. ככה הילדים יוצאים, כן. עשו סקר שאיזה מילה, איזה מילה, אבא והבן בדרך כלל מתקשרים? לא עכשיו. לא עכשיו, לא עכשיו, לא עכשיו, לא עכשיו. מתי זה עכשיו? מחר, היצור מראי ורבותיי, זה הילך, זה הילך. אישה כל הזמן חיות, עניינים, התקשרה לה, היא רוצה לשמוע, רוצה לדעת. מראי ורבותיי. נחזור אצלנו לזה, הרב שחר היה רואה בית חולים לחיות, אומר, ריבונו של עולם, מה הולך כאן? מבקש מהנהג לעצור. אמר לו, גודרף, מה אתה, יש לך איזה יונה? מה, יש פצועה? מה אתה, מה צריך לעצור? הוא אמר, אני חייב לעשות ריקוד, לפחות להודות לבורא עולם שאני עוסק בתורה, כי אני פוחד. שאם אני עובר כאן דגן חיות, ואני לא מודה להשם על זה שאני לומד תורה, אני פוחד שההנאה הזאת שאני לומד תורה, זה ייקח לי מעולם הבא. אני פה ירקוד, יודע להשם יתברך כאן בעולם הזה, שלא ייקח לי מעולם הבא. אנחנו מרגישים ככה, רבי ישראל, יש לנו בעיה, אנחנו לא יודעים איזה עשירים אנחנו, רבי ישראל. איזה עשירים, אברך שיושב לומד היום, אתם יודעים איזה עשירים? אתם יודעים מה בלבטים עוברים היום עכשיו בחום הזה? אתה בא לכולל, מבסוט, יושב, אתה בא עכשיו עולב. איפה אתה אוכל בקפה? מספר 3 כבר. אם דיברנו שיהיה אוכל, מה זה? מספר 3, בדפים גם, סייעת לשמיע מספר 3 דפים, איזה יופי, יאללה בוקר, אתה כבר הרשי תוספות, כן, בטור בית יוסף, עוד סימן, ועוד סימן, ועוד משתמורה, ועוד סימן, ועוד ידיעות, ועוד זה, ועוד סיכומים, ועוד זה טק טק, איזה שיעור מוסר, סירת מוסר, איזה שיעור שמוסר אחד אברכים, או ראש החבורה, ראש הכולת, אתה בא, תלק, עוד קלסר, עוד קלסר, עוד קלסר, עוד רומר, טק, עוד מבחן, עולה, נבחן, עולה חמוץ הזה, וואי, איזה חיים יפים, שתבח שמולד, חיים יפים, צריכים לדעת להעריך אותם, מורי ורבותיי, צריכים לדעת, החיים באמת יפים, אנחנו נמצאים בגן עדן, אנחנו לא יודעים שאנחנו בגן עדן, מורי ורבותיי, לא יודעים יודעים שאנחנו בגן עדן, לא יודעים להסתכל על הטוב. כשאני התחתנתי, תפסתי איזה תימני אחד. אמר ג'לזר, שמע דוב דוב, מה אני אומר לך? מאוד טוב, מה אני אומר לך? רק מה אני אומר לך? עזוב שטויות, רבנים,
כל מיני מדריכים, עזוב, כולם חרת ברת קרת, אל תקשיב לאף אחד, רק מה אני אומר לך זה, דוד בן יחיא, שמע מה אומר לך, דוד בן יחיא, שקור טוב טוב, כן, מה אומר דוד בן יחיא? הוא אומר, אתה, והוא אמר לי משפט שעד היום אני זוכר אותו, אתה יכול לעשות את החיים שלך ג'ן עדן, ואתה יכול לעשות את החיים שלך ג'הנם, אתה מחליט, אתה מחליט, אתה מחליט, אתה מחליט, אתה מחליט. עד היום יש איזה משהו של כעס וזה בבית, עולה לי הפרצום של דוד בן יחיא. אתה מחליט, אתה מחליט, אתה מחליט. ג'ן עדן, ג'הנם, אתה מחליט, אתה מלך, לא זה, אתה מחליט. זה אמת, אנחנו יכולים לבחור גן עדן או גיהנום. אנחנו מוריי ורבותיי, גן עדן או גיהנום, צ'אלס זוג, על מה אתם רבים? הוא לא הוריד את הפח כבר שבועיים. באמת, מה את אומרת? איזה אסון, שבועיים הוא לא הוריד את הפח. תשמע, אני לא ירדם בלילה, מה, הרב, אתה קולט מה זה הרב, שבועיים הוא לא הוריד את הפח? הרב, תגיד, מה את אומרת? תשמע, אני אגיד לך את האמת, תגיד לי, המשטרה יודעת מזה? תגיד, כן, צריכים להודיע בגדש מזה, משהו בביטחוני, שלא יסריח, שלא יתעדל לך איזה ילד מהסירחון של הפח. יודעים איזה ברווחה? מה עושים סיפור, הוריד את הפח, כן הוריד את הפח, דיברה אליי ככה, אמרה ככה, שישמע, תהנה, החיים יפים, חיים כאלה יפים, חבל, להרוס את המשלויות. פרט שנמצאים בכוללים, פרט שנמצאים בישיבה, צריכים ללמוד תורה, חדש חידושים, להתעלות בתורה וירת שמיים. רב ניסים טולדנו היה מחדיר בתלמידים שמחת חיים. יום אחד סיפר הרב אלקיים, סיפר את הסיפור הזה, מה השם הפרטי שלו? רובן, לא, זה שלום, יש אחד שלום, שלום אלקיים? שלום אלקיים, זה בעלה של מזל? מי זה בעלה של מזל? יש אותו שמפריע. אותו שמפריע בכניסה. קיצור, אחד מהרבני אלקיים. אמר לו, שלום, בוא מותק. שלום, בוא מותק. אמר לו, מה, אומר שפה איזה אחד התורמים. אתה צריך לעזור לי לדבר איתו. ככה אני מדבר. שלום, בוא מותק. בוא מותק. פעם אחת בערב ראש שנה, הוא פתח את הסידור בצהריים, הוא רצה לחזור קצת לתפילה, הוא היה בעל תפילה, הוא היה מתפלל עם כל האורות, היה מתפלל באש. עכשיו הוא היה מתפלל עם קיטל, ובלי חולצה, רק בלי חולצה, קיטל, ובלי חולצה עם הכופתרת, רק אם הוא שהיה מזיע בתפילה, אז קיטל סגור ככה וזה, וגופיה. עכשיו באמצע שהיה רוקד, הוא היה רוקד, אתה בחרתנו, כל ה... אז הקיטל היה נפתח לו, אז המשגיח שכזה, רב ניסים, סגור. הוא לא הבינו, הם רוב האש, אש, היה כולו בוער באש. קיצור, אז הוא היה ככה בתפילה, זה פעם אחת באמצע בצהריים, ערב או שנה, פתאום הוא צורח, פתאום הוא צורח, צחי! צחי! לא הבינו מה קורה, חשבו קרה לו, איך הניגון של אחות קטנה? מוגעי, איך עושים את זה, אחות קטנה, תודה, חזק ברוך, ברוך תהיה מותק, ברוך תהיה מותק, איך היה זה, אריה, אריה, משהו מיוחד. טוב, בקיצור, בריים ורבותיי, בואו רק תתרגלו פה עם התחנת מוניות. מי שרוצה להיכנס עכשיו שיכנס, בוא רבי סלם, עושה הפסקה של 10 שניות. מי שרוצה להיכנס לשבת עכשיו שיכנס לשבת. מי שרוצה לצאת עכשיו שיצא. צריך לקחת גם כוסיות ל... מי שרוצה לצאת עכשיו שיצא רבי סלם, בוא שלא יהיה באמצע מפריע לי. סגור, זהו. הלאה. אז ככה, שימו לב טוב. אז רב ניסים אמר לרב אלקיים, בוא תהיה איתי שאני נמצא תורם. אתה תורם, בחור צעיר. אז הוא סיפר לרב ניסים שברוך השם הוא שגשג בעסקים והוא עכשיו מכפיל את התרומה. אמר לו, ברוך השם אני שמח, מה קרה? הוא אמר, ברוך השם כבוד רב, פתחתי משרדים וזה. אז הוא התחיל לספר לרב ניסים על המשרדים, ואז הוא אמר לו, אתה יודע רב, ביום שנפתחו המשרדים, באמצע הלילה חזרתי הביתה במשרדים, ראיתי את כל המפעל, ראיתי את המשרדים החדשים, לאיפה אני עומד להיכנס למחרת. אומר, עליתי לישון משעה 12, שעה אחת התעוררתי. היה לי תאווה, שמחה, לראות את המשרדים עוד פעם. זה נמצא במנהטן, וזה מסוכן להגיע לשם בלילה בשעות כאלה לבד. אומר, אני בא ללכת למשרדים, משתמד לנדו, הולך, אומר, אני חייב לראות את המשרדים עוד פעם. לראות את המשרדים, יש משרד כאן, משרד כאן, משרד כאן, אני חייב לראות את זה עוד פעם, אני לא יכול. חייב לראות עוד פעם את הדברים הללו. שאתה אמר לו מסוכן, אמר לו לא, יהיה בסדר, היה לו כיסופים להגיע. אומר, הגעתי כבוד רב, הסתכלתי על החדר הזה, על המשרד הזה, רק הסתכלתי והתבוגקתי, ברוך השם, איך הייתי אדם במעמד הבינוני, במעמד הביניים, ועכשיו אני כזה עשיר גדול, ויש לי משרד כזה, משרד כזה, ומחזיק הכל, וכל העסק דופק. הודיתי לבורא עולם בלילה הזה, הייתי שם 20 דקות, הודיתי לבורא עולם. אומר, כמה זמן כבר אתה במשרד? אמר לו כבוד רב, כבר שנתיים. אומר לו, וכמה פעמים באמצע הלילה חזרת? אומר, רק באותו לילה, באותו לילה, רק. אומר, דוד המלך,
גם היה כל לילה קם להודות. אבל לא למשרדים. דוד המלך היה קם להודות, ריבונו שלנו, תודה רבה שאני בן תורה. חצות לילה קום להודות לך על משפטי צדקך, ריבונו של עולם, תודה רבה שאני בן תירה, תודה רבה שאני לומד תורה, תודה רבה שאני עוסק בתורה, תודה רבה שאני עוסק בתורה. חצות לילה אני קם להודות, על מה? ריבונו של עולם, היה קם דוד המלך, ריבונו של עולם, רציתי, מה זה אגיד, תודה על כל מה שנתת, על מה שדיברת וכו', תורה, שטייגן, זה מוריי ורבותיי. מה לא רב ניסים, אנחנו צריכים לקום כל יום, מודים להשם יתברך על התורה. חצות לילה, קום לך, לא פעם אחת שיש משרדים, כל יום לקום על התורה. רבי ישראל, זה הנקודה, עלו זה בנגב, שיש תירה, התירה זה נגב, מבחינת דרום, הוא רוצה להחכים ידרים, תעלה, תעלה, תעלה. קשה לה, שמישה אחד לברר איזה בחור גרוש שאני מכיר, מה אתה אומר עליו וכו' וכו'. אז סיבתי עליו, מה סיבת הגירושים, מה הבלגן. ואז היא אמרה, הרב, אתה חושב שיתאים? אמרתי, רגע, מי זאת הבחורה? כאילו, שאני יודע על מה מדובר. ואז אני אגיד לכם, זאתי, אם את עבודה, זה אני. לא, כאילו, הייתי בתור שטרנית, קשרה לשאול. זה אני, ממש עכשיו שיגעתי לשיעור. זה אני. אמרתי, כן, מה הלך? למה התגרשת? מה סיבת הגירושים? היא אומרת, כבוד רב, בעלי היה מתמיד, בעלי היה לומד, אבל כבוד רב, בעלי היה עצוב. דיכאוני, כל הזמן אובססיה. יצאתי ידי חובה? לא יצאתי ידי חובה. יצאתי ידי חובה? לא יצאתי ידי חובה. אולי לא יצאתי ידי חובה? אולי יש לי שירותים? אין לך כלום. לא אכלת כלום, לא משנה. אולי מאתמול? עבר, פסול מאכילת כלב. נגבר במאיים. אולי היה יוצא לשירותים, נכנס, השיר יצא. כיוונת או לא כיוונת? יצאתי, לא יצאתי. כל היום ככה היה. יצאתי, לא יצאתי. יצאתי או לא יצאתי. עצוב, אובססיה. כל הזמן היה משדר בבית לחץ מההלכה, איזה לחץ, יואו, זה פחד, איזה לחץ. ברכת המזון, אזן, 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 את הכל, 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 הכל. בואו שם אמרתי, נודה, לך, כאילו שואל, לך, אני יודע, לא, מה קרה? כן. שכן, הם מסכים, יש להם נרבים, כן, שמה, כתוב בהלכה להדגיש את העין, מרן מסיימן סמכי, סמכה להבטחה, להדגיש את העין, תגיד לי, תראה לך שאיזה, תגיד לי, אחד מהפוסקים עשה, אם כן הוא בברבנל עכשיו, תגיד לנו, מה לדעי, יש כאלה, יש פוסקים, אולי בקהלת, אבל לבלים, תגיד לנו, מה, איזה, שמה, ככה לך, ככה אוהבים את השם יתברך, תגיד לי, אתה מלאכים נקראים מצחוק, תגיד לנו, מה אתה, איזה בדיחות חמודי. תראה לך, אחד בא לאשתו, אשתי היקרה, אני אוי, לא תקבל פיצוץ לפנים, המכוער, לך, איך תתקלח, מה אתה, אני אוי, אתה נורמלי, אתה רוצה צחוק? ביסאי, שמה לי, למה בלחץ? מה קרה? מה הלחץ? מה הבעיה? שמה ישראל, השם אלוקינו, השם אחד, ואהבת, איי, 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 לכוון אהבת השם, איזה יופי, תענוג, השתבח שמולד, איזה יופי, תענוג, השתבח שמולד, תענוג, מוריי ורבותיי, תענוג, להחדיר בבית שמחה, אם רוצים, מוריי ורבותיי, גם שבבית יש כביכול נגב יבש, אבל העלייה בתורה ועלו, מוריי ורבותיי, ועלו זה בנגב, לדעת שהעיקר בעבודת השם זה העלייה, הכוונה בשמחה, רק בשמחה, כל הזמן בשמחה. תמיד אני אומר שאף זה מה ששאלת רבי אלישיב, איך זה יכול להיות שכל מקום שבתורה שואלים אותו הוא היה עונה? ההגדרה של רבי יעקב עדס על הרב אלישיב הייתה שכמו בן אדם שיצא ממקווה והפאות שלו רטובות, ככה הוא היה עונה שאלות בהלכה. כמו איך הפאות רטובות, עדיין רואים שהיית במקווה? כן, יש אחד במקווה, אתה רואה את אבו פרופו, רואים על המקווה, על הפאות, על הזקן, אתה רואה על הזקן שלו רביעית, נכון, אתה רואה, נתפס לו שם רביעית בזקן. אומר הרב אלישיב, אומר הרב עדס, הרב קועדס אמר לנו, שכשהוא היה שואל שאלות רב זיב, שאלת הרב אליושיב בהלכה, אומר, היה עונה בסוגיה כמו אדם שרטוב מהמקווה של הסוגיה. כאילו עכשיו היה בסוגיה, הרגע היה בסוגיה, איזה עיון, איזה התמדה, איזה שאלה, טק-טק, בשני יום, טק-טק, זה השאלה תשובה, טק-טק. מה, פלא בלעים, היה ביון האמיתי, הרב אלחנן, הרב אחד, הרב בצרי, שתלמיד מובהק של הרב אליושיב, קראו לרב, הרב יצחק בצרי, הבן של הרב בצרי, המפורסם יותר. אז הוא תלמיד מובהק של הרב, אליושיב. אז הוא היה מספר שפעם אחת הוא רצה לעקוב אחרי כל התשובות של הרב אלישיב. הוא שואל את השאלות של הרב אלישיב באבן העזר. חושי משבט, הרב מותר, לא אסור, לא, זה לא, זה אין להקל, יש להקל, איזה,
זה כל התשובות. הוא אומר, פעם אחת אמרתי לעצמי, כל התשובות האלה חושב משפט, דבן העזר, מה זה מותר, אסור? אני פעם אחת לבדוק את הסוגיה, אז כל שאלה שהוא היה שואל, דרבי להשיב, היה לומד את הסוגיה שבוע לפני. היה לומד את הסוגיה שבוע לפני והיה שואל. ומותר, לא היה הרבה זמן לשאול את הרבי להשיב, מותר אסור, אל תבלבל אותי, מותר אסור. אז פעם אחת שהוא היה מלוות את התפילה, אמר, מה שהרב אמר לי לפני, מה אם מותר? מה עם זה, עם האבני מילואים? הוא אומר, כבר השיב לו התור הזה, מה עם זה? אפשר לו בגזר, מה עם זה? הוא אומר, זה לא היה סתם מותר, אסור, מותר, אסור, מה שמוזכר, מוצי, איך זה עובד? אתה לא מבין הסוגיה, מה שמונח לך בראש, זה מה שאתה עונה. זוכר את הפסק, אתה לא זוכר לשבת כל הרייד, את כל המלחמות. זוכר מה היה את הפסק, מה יצא, הלכה למעשה, למדת את הסוגיה, למדת טוב, אבל זה לא עכשיו את כל הרייד, אתה זוכר. הוא אומר, הייתי מכין את הסוגיה השבוע, הרב אלה שבא אמר לי, מותר, אסור. הוא אומר, אחרי זה הייתי שואל אותו כבוד רב, על המותר או אסור, מה הרב אומר על זה, ומה התכוון הרב לזה? אומר, והוא היה שולט, אומר, לא, זה, זה לא קשור לזה, לא, זה, ארון על זה כבר על זה, זה לא, אי אפשר לפסוק את זה. אומר, איזה שליטה, ריבונו של עולם. כמה זמן הרב אלישיב למד חושן משפט? 15 שנה. 15 שנה למד חושן משפט. 15 שנה בן אדם עמל חושן משפט. אמר הרב אלישיב, 15 שנה לומדים חושן משפט, איך אפשר לא לדעת חושן משפט? הרב מרדכי אליהו. פעם עשו איתו איזה רעיון במאמר באחד העיתון משפחה, מרבל עצמה, אני כבר לא זוכר. והביא לי איזה אחד הבחים אצלנו בכולל. שאלו אותו, היית בבית דין, הרב מרדכי אליהו היה בין הדיינים הצעירים בישראל. היית בבית דין, איזה רב הכי הרבה הרצת? הוא אמר שניים, הרב עובדיה והרב אלישיב. אמרו לו, מה, מה קרה מהרסה? הוא אומר, אני אגיד לך, בא המזכיר של הבית דין, מביא את השאלה. הוא אומר, הרב עובדיה מוציא דפדפת, הרב אלישיב מוציא פתק. הרב עובדיה מוציא דפדפת, כותב, תא, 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 וכך כתב, פרח מתי שושן, פרח מתי ארון, פרח שתילים, פרח שקדים, יצא וקצצי כמו שקדים, פרח טרופית, פרח כן, פרח מתי פלאפל בוריק. כל איזה מישהו שכתב פעם איזה הלכה באלון, מזכיר, וכך כתב באלון במצרים, שנגנז, גנזו אותו בתוך השפם של אובמה. אין ספר שהרב לא מזכיר, ותה, תה, איזה זיכרון, פקיעות, חריפות. אומר הרב אלישיב, אומר, אותה תשובה בפתק אחד. עיין, יורד, זה, שח, זה, פתחי תשובה, סיפור, אומר, אותה תשובה, זה, דפדפת מלאה, וזה, יודע, בום, ללחות ישר להלכה. אותו דבר אומרים, אבל זה הלכת ישר. כל הסיבובים, בום, ישר. סגנונות, כן, הרב יותר היה, זה, היה שוב הרבה תשובות בכתב יד של הרב אלישיב, שבפסקי דינים של ירושלים, הרב עובדיה ערך לו אותם. הרב עובדיה אמר שלא ירד לעולם ב-100-200 שנים האחרונות מוח בעיון כמו של הרב אלישיב. היה מעיין בצורה מבהילה, מפריעה, שהוא לא היה יורד לעומק של ההלכה, מוציא את כל היהלומים מתוך הרסיות, היה יוצא ויורד. זה הרב אלישיב, שאל אותו הרב זיברשטיין, כבוד הרב, איך זוכים, איי איי איי, איך אפשר לזכות לכזה מתיקות התורה, לכזה, איך אפשר לזכות לכזה ידיעת התורה? אמר לו הרב אלישיב, 2-3 מילים, בשמחה, רק בשמחה. אין עצה אחרת. שב, תלמד בשמחה, אתה זוכר. פעם שואלת אחת, אתה סופר. אמרו לו, איך הרב זוכר את כל הלימוד? איך? עכשיו, רב נתן אדלר אמר, שמהפחד של החתם סופר, מהפסוק, ישמר לך, פן תשכח את הדברים אשר ראוינך, ופן יסור מלבבך כל ימי חייך, מהפחד הוא שאולי השוכח. מהפחד. זה אומר את זה רב נתן אדלר על תלמיד שלו, החתם סופר. אבל שאלו את החתם ספר בעצמו, אמר רבי ישי, פשוט מאוד. שאדם הולך עכשיו, אני אוריד את זה לכאן. אדם הולך עכשיו ברחוב רבי עקיבא. ראה קופיקס. הוא יתרגש? לא, כי עוד 5 מטר יש עוד קופיקס. אין מה להתרגש. אדם בא לרבי עקיבא, ראה נמר, ברח בפינת החי. זה ברור שזה לא אמיתי, זה ברח בפינת החי. שם זה מברווזים ומעלה. ומעט, סליחה. ראה נמר, כל החיים, אם יהיה פה נמר בבני ברק ברבי עקיבא, השתבח שמולד. בשניות, נמר ברבי עקיבא, ואז זה כל העיר. התלמוד תורה הזה, תולשים לו את האוזן. תלמוד תורה הזה, תולשים לו את האף. זה מוציא לו את השפם של הנמר. כן, לוקחים את הילדים, ואז הנמר התחרט שהוא נולד. אבל ברעיון, זה ההלך. זה ההלך, למה? מה, נמר? תשמע, נמר? אומר, אתה בסדר, יש אדם לומד גמרא, בסדר, נמלה, נמלה רגילים לראות, בסדר, קופיקס, יש אדם לומד גמרא כמו קופיקס, רגיל, בסדר, אני בקטנה 5 שקל, אני גמר. יש אחד לומד גמרא, וואו, תראה איזה סבורי, וואו, בוא נמר פה, בוא נמר, וואי, תראה סבורי, וואו, אריה, כל גמרא, וואי, זה נדיר, איזה סבורי, וואו, ענים. אנחנו שלומדים, מה, אני אומר לי, מה קורה? שלומדים את הגמרא, אתה שמע, מיתי וזה, מרגישים טוב, אבל לא, שלומדים תוספות, יותר טוב קצת, למה? הנה, קצת יותר עיון. שלומדים איזה מישהו על התוספות, אם מגיעים לאיזה קהילות יעקב או משהו כזה, ולומדס או משהו כזה, או שיעור רב שמואל, מרגישים טוב, אם יש לנו הערה על רב שמואל, איזה חידוש שלנו, וואו, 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 איזה הערה בבית יוסף, איזה מהלך שלנו. רואים שהרב אלישיב, כל פעם שזה ירד, כוונה שזה הגיע ליותר מפרשים, תוספות, על התוספות, זה חידושים שלו, הוא לא התלהב. הוא היה מתלהב מאתה שמה. היה מתלהב מהמיטיב, אז מה כתוב פה? יש פה קושייה, הוא אומר למה יותר קדבון יותר קדוש, אתה עושה פחות מה, הוא אומר יותר קדבון יותר קדוש, מיטיב, אתה שמה, אתה שמה, אוי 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 אוי, והיא תימה, והיא בי תימה, הוא היה קורא, מתלהב! זה בדרך כלל החבר'ה מעבירים, היה מתלהב מזה רבי ישראל. עלו זה בנגב, העלייה. זה בכלל היה נושא צדדית רגע, 10-12, אבל אני ממשיך. הרב שיינברג, עליו השלום, הביא לי איזה בחור ספר של הרב שיינברג, מגדלתו ומרוממתו. אמר לי הרב גלזר,
תקרא בזה, תביא בזה סיפורים שיהיה להשלחתי. הנה אני מקיים את הצבא שלו מחיים. תקרא בזה, תביא את הסיפורים. אתם יודעים, הרב שיים נרגע אריה. היה לו ציציות עליו, לפעמים היה מגיע ציציות ל-20 קילו. 20 קילו ציציות, יש תמונות, הוא חנוק. צריך להביא מצלמה לבדוק את הרב, ארכיאולוג, איפה הרב נמצא? רק ציציות, אני ציציות ואני בא ככה, מה? סיפר לי פעם שרב שיינברג, סיפר לי חבר פעם שהיה בחופה, שרב שיינברג סידר קידושים. הוא היה צריך לשירותים חוץ מכבודכם. הוא אומר, מה שהיה שם, שתבח שרו עליו, כאילו עכשיו הביאו שוק פורים, בומרנג. ציצית, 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 באוויר רפה, טק, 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 הוא לא חסו, טק, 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 תראות הגבי, לאט לאט הוא נעלם הגבי, וגבי זה גבי, כן, זה לא איזה תכליל, אתה רואה, גבי לפחות 160 קילו, אתה נעלם, שתבח שרו עליו, נעלם בתליטות. 20 קילו תליטות, אתה רואה אותו בפורים, וכל זה כאילו לא מספיק, או תלית גדול, כאילו מה, לא, מה, לא מספיק, כאילו מה, הכל זה גם תלית גדול, כאילו מה, מה, הכל זה לא מספיק, מה קרה? טוב, בקיצור, מראה ברבותיי, אחי, קטע, אם אתה אומר את הרב שיימר, תגיד לי, למה שאתה ציצית? הכל, קיים ציצית? איזה כוח, היה לובש, ואם כל זה מראה ברבותיי, היה יושב בהצמדה, אז פעם מספר אחד התלמידים, הוא אומר שביום כיפר, ידוע שרב שיימברג היה עולה חזן, הוא היה מתעורר בבוקר בבתיקין, הוא היה אומר את הזמירות בכותל הרץ, ואת השחית הוא היה עושה בכותל, מוסף הוא היה בא להתפלל שליח ציבור בישיבה, עומד על רגליים 3 שעות, היה עומד את תפילת המוסף בחזרה, 3 שעות, היה קודש, כל עבודת היום וכו', הוא אומר שהיה יוצא יום כיפר, 72 דקות אחרי השקיעה כמו רבנו תם, רק אז הוא היה אוכל תואם משהו, הוא אומר, נכנסתי ממש 75 דקות אחרי השקיעה. שהוא טעם משהו וכולי, ראיתי אותו עם הרגליים שלו נפוחות על, בגיגית מים, וגיגית מים, סמיכה על הרגליים שזה, סמיכה רסיים וסמיכה על, גם על המקום שכביכול בגיגית לא רואים, מכוסה סמיכה מכוסה, מלא מלא תליטות עליו, מעבריר קטן עליו, אומר כבר איזה 5-6 ספרים כבר לידו, יושב ולומד בהתמדה אחרי כל היום הזה, יושב ולומד בהתמדה. יושב ולומד בהתמדה. שאל אותו הרב, זה לא אנושי הרב, אתה כל יום על הרגליים כבוד הרב, וגם בהצמדה, גם בהפסקה הוא ישב ולמד, גם בהפסקה הוא היה יושב ולומד. הוא פעם מישהו שאל את הרב שיינברג, הרב, סליחה שאני שואל אותך כבוד הרב, אדם שעושה ברכות התורה, הרי יש מחלוקת במרן בסימן ממזיין, עם ברכו, עם אדם שנרדם ביום, אם זה נקרא הפסקת ברכות התורה או לא, כן, מחלוקת בראשונים, כן, רוב ככל הראשונים טוענים זה נקרא הפסק, כן, בגלל הראש, שהראש טוען שגם שנת לילה, מביא שאומרים שגם בשנת לילה זה לא נקרא הפסק, אז אומר בית יוסף עושים ספק ספקה, ספק הלכה בלילה זה לא נקרא הפסק, אלא רק בלות השחר, וגם תרצה לומר שלא, לפחות אולי ביום זה לא נקרא הפסק, האמת למעשה, רוב ככל הראשונים טוענים שגם אדם שישן ביום, צריך לברך, מה שאנחנו לא מברכים זה בגלל סבל, זה העניין, זה לא מברכים את ברכות התורה בגלל סבל, אבל רוב הראשונים טענתם כן לברך, שגם שנת יום זה נקרא הפסק, לברך, הלכה למעשה לא מברכים. אז שאחד אמר לרב שיימברג, כבוד הרב, בוא נפתור את הבעיה. שאדם יכוון בבוקר שהוא מתפלל ברכות התורה, הוא יכוון עד השנת צהריים, ואחרי שנת צהריים זה יהיה כבר חיוב אחר. אין בעיה, כן, יש מחלוקת גדולה לגבי בדיקת חמץ. יש לי עכשיו בית כאן, ויש לי עכשיו עוד בית במקום אחר. שני בתים, אני עכשיו רוצה לבדוק את שם, אבל הליכה זה נקרא הפסק. יש מרן בסימן חצי פתגים לגבי תלית, שאם אדם מתנדב בתלית והולך, הליכה נקרא הפסק. יש מרן בסימן סמכה לגבי ברכות האירוסים והנישואים, שהאם החופה הייתה כאן, הולכים לחדר חושמה. למה זה לא נקרא הפסק? בכל מיני מקומות. מרן בתף למד ג' מדבר לגבי הפסק של בדיקת חמץ. אדם שעכשיו בא ורוצה עכשיו לבדוק את החמץ שעכשיו חדר אחד, אני רוצה לעבור חדר השני. זה נקרא הפסק הליכה או לא נקרא? הליכה נקראת הפסק. מה הדין בקרה? לא אומר, חוק יוסף זה לא נקרא הפסק. ולמה? אתה עוסק במצווה אחת. שם לגבי ההליכה זה צבי דינים, שתי עניינים. תלית אחת, אתה מתנדב בתלית אחרת. פה אתה עדיין עוסק בחמץ שלך, עדיין לא נגמר. אבל מחלוקת, מה עושים? אומר הרב עובדיה, בחזון עובדיה, יש פתרון. מה יעשה? כוון לבדוק את החמץ רק בבית הזה, וכוון לא לפתור את הבית השני. יעשה הפסקה, ישתה קפה, יאכל איזה עוגה, כולי. ואז הולך לבית השני ובודק עם ברכה. ככה אומר, אני יכול לכוון רק לפתור עד כאן, לא על הכר בסקר רב. במקום שיש ספק, אפשר לצמצם את הברכה. שאלו את הרב שיינברג, אותה שאלה. אנחנו נעשה ברכות התורה עד השנת צהריים, ומהשנת צהריים והלאה, חיוב חדש. מה להם, מה? איך בן אדם יכול לדעת מתי הוא ירדם צהריים? הרי לומדים תורה עד שנגמר הבטריה. אתה יכול לדעת מתי נגמרת הבטריה? מה, אתה יכול לחשבן בצהריים? הוא אומר, אי אפשר, אין לומדן דעת. יש יום דן דעת. אתה יכול לדעת מתי נגמרת הבטריה? אי אפשר, צריך לדעת בפירוש מתי נגמר. אתה לא יודע מתי נגמר, זה בעיה. איפה אחת? מי נרדם צהריים? אתה יושב, לומד, לומד, לומד. עד שפתאום אתה מרגיש שאתה בחלום. אין דבר כזה, שים פיג'מה, איזה פיג'מה זה אחי, זה בהוואי, זה סברכה. אין דבר כזה. אבל אנחנו לא בדרגה, תראו איזה אהבת התורה. לומד, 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 עד הבטריה. הוא סיפר לי חבר שלי שהכיר את הרב יעקב עדס שהתחיל את הגלויות, אומר, היה לומד בסטנדר ליד, היה לו מזרון, היה לומד, לומד. צורח, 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 עד שהוא מוצא את עצמו נופל על המזרון. עד שנגמר את הבטריה, זה לא לנו, הלוואי שאנחנו נעמוד בסדרים, אבל אהבת התורה אנחנו נקבל, מורי ורבותיי, אהבת התורה. בואו נקבל אהבת התורה, אהבת התורה בואו נקבל. מה זה אהבת התורה? שאדם צריך לדעת ולהבין מה הכוח, איזה אהבת התורה צריכים לספוג, מורי ורבותיי, כמה הכוח. לדעת כמה אנחנו משאבים לתורה, אלא שפה מתחיל הבעיה, מתחילה הבעיה קשה. מה הבעיה קשה? סיבו לב טוב רבי ישראל, המרגלים נכנסים לארץ. רציתי להביא לכם כמה גיגים על עמל תורה, והלך לי כל השעה, אבל
אני ארוץ. עד עכשיו דיברתי לאט. אז נביא לכם הגיגים על ה... הגיגים סיימנו, אני רוצה לדבר על התכלס, על הנקודה שרציתי להזכיר היום. המרגלים הולכים לתור את הארץ. שרבנו תופס את יהושע. יהושע, קימה ריין. כן, מה? בינג'ה. כן, מה? זה... תביא את הראש, תוריד את הראש, כן הרב. יא, יושיעך, מעצת המרגלים. כולם שואלים, זה לא פרי. למה דווקא את יהושע בירך? ועוד. מה אפשר לברך בן אדם? יא יושיעך, מעצת המרגלים? הרי זה דבר רוחני, דבר רוחני, יש בחירה. הוא רשאי לבחור טוב או רע. אתה עמד אומר לו, יא יושיעך, מעצת המרגלים? הכוונה הבחרה בטוב. סליחה, הוא יכול להושיע? מה, אתה יכול להגיד לבן אדם מה לבחור? מה, תן לבן אדם לבחור, הכל בידי שמיים, חוץ צבירת שמיים, מה זה יהיה יושיעך? שתי שאלות, א', למה דווקא יהושע? ב', איך זה יכול להיות שמשה רבנו אומר את יהושע, יהיה יושיעך? מה, אתה מבטל את הבחירה? יש בחירה, תן לבחור, כמו שאר המרגלים. שמעו דבר בי זה. למה שלחו מרגלים בכלל? ברור לה אומר הארץ טובה, נגמר הסיפור. כותב התולדות ארון, להיכנס לארץ היה צריך מהלך של אמונה. להיכנס לארץ היה צריך מהלך של אמונה. ברור העולם מביא את עם ישראל לארץ שיש שם נפילים, אמרפל, ששי, אחימי, תלמי, שמות של חיידקים מפחידים. מה העניין? ואז ברור למה, חבר'ה, מה אתם מתלוננים? תגידי, מה רוצים המרגלים? מה? מה הרגל? מה אגידי, מה, הם היו כאלה גמדים, כל אחד הר אדם, מדליק סיגריה מהשמש. מה ברור למה תכנן שיגידו המרגלים? מה? הארץ על הפנים. מה ברור למה רצה? הארץ על הפנים, מה הוא רצה? מה רצה? שאלה ידועה. מה רצה? מה רצה? מה רצה? ועוד הם באו ואמרו בהתחלה טוב על הארץ, כן, ארץ זבת חלב ודבש, יש שם דבש, חבל לך על הזמן, איזה חלב, תנובה, טרה, שטראוס, מאוס, כל הבלגן. הכל. אז מה אתה רוצה? עוד דיבור יפה, כן, רשי אומר, למה בתחילה תתחילו בטוב? אומר רשי, שכל שקר שאין בו תחילה מהאמת, זה לא נקרא, לא נתפס השקר. שיתפס השקר, חייב שיתפס השקר, חייב שיהיה אמת. האמת מחזיקה את השקר, כי שקר אין לו רגליים. האמת יש לו רגליים. שיתפס השקר, חייב להניס אמת. ומיישב, למה שבבורט, שמשבחים את החתן, מתחילים מדבר תורה. מתחילים דבר תרא, דבר תרא, דבר תרא. למה? כי עוד מעט הולכים לשבח את החתן רק שקרים. אז שיתפס השקר, אומרים דבר תרא, שיהיה משהו אמת, כן? זה חשוב מאוד, תגיד את זה בבורטים. כן, תגיד את זה מול החתן. חתן שלנו, איזה תרא, יש לו, יש לו משהו. איך הוא מצליח גם לקום ב-12 וגם להיות בישיבה? זה ההלך של החתן. חתן דנן. טוב, בקיצור, זה, אז אחרי צריך להגיד את התרא, שיהיה אמת, להחזיק את השקר, זה חובה. מה אתה רוצה מעם ישראל? תגיד לי, יצאו לך משהו רע, מה? הכל בסדר, מה קרה? הם בסדר גמור. מה הבעיה? שמעו את תולדות ארון. אומר תולדות ארון, להיכנס לארץ ישראל חייב אמונה. היו צריכים אנשי שם. למה קראו להם אנשי שם? שאני כלום בעולם, רק השם. אני שום דבר בעולם, רק הקדוש ברוך הוא. רק השם, רק השם. התיקון היה שיבואו אנשי אמונה, אנשי שם לארץ, דווקא הם אנשי שם, ויגידו לכולם, רבותיי, יש שם נפילים, בני ענק, וזה רק מראה שאנחנו נצח. כי אם ברור העולם הביא אותנו לארץ, והיה שם חיילים רגילים, אז היה כוחי ועוצם ידי. אנחנו צריכים להגיע לשם, לראות שיש שם נפילי ענק, בני ענק, ועכשיו אנחנו נחדיר את האמונה. אומר, לכן שלחו את המרגלים, אנשי השם, להגיד להם, רבי ישראל, ראינו שם הדבר נגד הטבע. אם זה נגד הטבע, זה מראה אמונה. אמונה ננצח. מה הם עשו? ראו נפילים, ראו גדולים, שאלת את תלמי, אחי מאי, כולל ראו אותם, מה קרה? וואו, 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 חבר'ה, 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 ארבע יתים, לא נצליח, שר צילנו, בקיצור, מפחידים הם, יאכלו אותנו כמו לחם. איזה פחד, איזה אתה נורמלי. כל המטרה הייתה שאתם תחדירו אמונה, מה עשיתם בדיוק ההפך? משה רבנו ידע שאם יש אחד שיכול להחזיק מעמד בדבר זה רק יהושע, כי אדם שהוא ענוותן, אין לו כוחי ועוצם ידי. כל הנקודה של המלחמה כאן עכשיו, כוחי ועוצם ידי או אמונה? אם זה כוחי ועוצם ידי, נפלו. למה? כי אי אפשר לגד הנפילים ובני ענק, אין פה כוחי ועוצם ידי. אם זה אמונה, אפשר. משה רבנו ידע, היחיד שיכול לא ליפול בכוחי ועוצם ידי זה יהושע. זה יהושע. ובגלל שהוא היחיד שהוא יכול לא ליפול בכוחי ועוצם ידי, לכן אני מברך אותו. למה? כי הוא היחיד. יאושר, שאלנו, מה אתה מתלת הבחירה? האמת לאמיתה זה לא בחירה, יהושע הוא יכול, אבל הבעיה בגלל שהוא בחברה רעה הוא יכול ליפול, לכן אני לא מבטל את הבחירה, אני מחזיר לו את הבחירה, שברגע שהוא בחברה רעה אין לו בחירה, שאני מתפלל מחזיר לו את הבחירה. יש פה שתי יסודות חשובים. סדר ראשון זה האמונה, דיברנו מתחילת השיעור ונדבר,
שזה היה התיקון, להגיע לראות שאין לי כוח, אין לי כוח מעל הטבע, כאן בא ישוע. זה עבור את אחד, אבל עבור את השני, מוריי ורבותיי. משה רבנו ידע ושמע וראה. יהושע בן נון, ענוותן בדורו, פני משה כפני חמה, פני יהושע כפני לבנה, יהושע בן נון שאני מתפלל שינצל מהצד המרגלים, אני לא לוקח לו את הבחירה. לא לוקח לו את הבחירה. שאני לוקח את זה ליהושע בן נון, לא לוקח את הבחירה. כי פשוט ברגע שהוא נמצא בחברה רעה, אין לו בחירה. שאני מתפלל, אני מחזיר לו את הבחירה. חסתם? שישוע נמצא בחברה רעה, אין לו בחירה. שאני מתפלל, אני מחזיר לו את הבחירה. זה מביא לרעיון. יהושע בן נון נמצא בכזה מצב, בחברה רעה, ואין לו בחירה. מוריי ורבותיי, ועל זה ידבו כל הדובים. יהושע במעלה מספר 2 בעם ישראל, נמצא בחברה רעה, יכול ליפול. סיר תפילות. מוריי ורבותיי, מה נענה אנו ביום שדיבר בנו? מה נענה אנו? החברה הרעה, סכנה של החברה הרעה, סכנה של החברה הרעה. כמה אתה צריך להקריב מעצמו לא ליפול בחברה רעה? תדע לך שיש לך חבר רע, יש לך חברה רעה, לא צנועה, משדרת עולם הזה, את נופלת בטוח, זו לא שאלה של נפילה, זו עניין של זמן. חפץ כלם משתן אמר, אדם שיש לו קשר עדיין עם בעלי תשובה מהעבר, חברים שלו מהעבר, בעלי תשובה של קשר מהעבר, אומר חפץ כלם, זה עניין של זמן עד שהוא עדיין בישיבת ברזילי, עניין של זמן עד שהוא חוזר לספסלים. זה עניין של זמן. אין מצב שאדם נמצא בעבודת השם יתברך, מוריי ורבותיי, ולידו יש אנשים שמקררים ולא יורדים. אין דבר כזה, אני אהיה בכולל של בטלנים ואני אהיה המתמיד היחיד. אלא אם כן תבורך לאיזה פינה. אם אתה איתם ביחד, אתה גם תהיה בטלן. לאט לאט. אני אהיה בישיבה של בטלנים וכולי. אלא אם כן יש חברותה וזה פינה שעם כמה צדיקים, אבל בישיבה גדולה ואני אשיח. אין דבר כזה, אתה בחברה רע, אתה נופל. יש לי חבר, יש לו אייפון, אבל בחור טוב. אם יש לו אייפון, הוא לא בחור טוב. רק כי אני ראה את אלוקים, אומר אברהם וסרמן, רק דבר אחד חסר לו, הכל טוב, רק דבר אחד חסר, זרוק אותו לפח האשפה. שיש חברה רעה, הדברים, מוריי ורבותיי, ברורים. שיש חברה רעה, הדברים ברורים. שבאים לגדולי ישראל ושואלים את השאלה, הגדולי ישראל אומרים לא, גדולי ישראל רואים מראש איפה האדם מגיע. הם רואים מראש איפה הבן אדם מונח, לאן הבן אדם יכול להגיע. שבא הבחור ורוצה, תשמע, איך התקשר לאיזה אישה אחת, בחורה, אמר לי הרב, נפגשתי עם בחור ישיבה, ושאלתי אותו לגבי עבודה, מה אתה אומר לגבי עבודה? אתה רוצה לעבוד קצת או לא? זה אומר, כן, אני לא שואל את זה, אני רוצה שיהיה ברב חייסי, אז אני אלמד בכולל, אלמד בכולל, אבל את יודעת, גם קצת עבודה מכאן, עבודה מכאן. אמרתי לה, אל תתחתני איתו. אמר לי, כבוד הרב, למה אתה חותך? אמרתי, תראה, את רוצה בן תורה? אמרתי, כן, כבוד הרב, הוא בן תורה, אבל הוא רוצה קצת עבודות. אמרתי, תראה, בעבודות חושבים אחרי שבן אדם מבריך, שנתיים, שלוש, ארבע, ואז יש פרנסה, ילדים. אז בפרנסה הגיע. בן אדם שכבר בשידוך, אם מדבר על עבודה, אז הדרך כבר למטה. פשוט מאוד. רק, דילה של זמן. העבודה עכשיו זה כדי, כביכול החברה הרעה. שחברה רעה, זה עניין של זמן, עד שהוא למטה. מוריי ורבותיי, ואנחנו לפעמים נדמה לנו, מה הבעיה? בסך הכל, מה יש לבן אדם? יש לו איזה חבר אחד עם מכשיר, לא קרה שום דבר. אנחנו רואים את הבחורים האלה, שמתחלה אומר, שמע, אני רוצה ישיבה יותר פתוחה, ולעד לעד אומר, שמע, אני רוצה ישיבה שמשלבים שקצת זה, ואז ישיבה שמשלבים תורה ועבודה, ואז ישיבה עבודה ותורה, ואז ישיבה עבודה בעיניים, ככה לעד לעד עובד. וכל זה מוריי ורבותיי, הבחור לא השם. שמת אותו בחברה רעה, זה מה שקורה. כן, העצה הטובה ביותר לכאלה אנשים, תבריח אותו לישיבה בצפת. זרוק אותו עם ברסלב, יגלחו לו את הראש, את הבלורית, שים לו פה שתי זונגלח, זרוק אותו לסטמר מצידי. וכל זמן שהוא כאן בחברה רעה, אבל אדם הזה יכול ליפול. גם יהושע היה בחברה רעה, והנה מוריי ורבותיי, תראה לה, אני יכול להגיע, אם לא היה יושיעך, מצד המרגלים, רבותיי, זה לא צחוק. שרבנו צריך לברך, שרבנו צריך להתפלל, יא יושיעך, מצד המרגלים, כמה צריכים להיזהר מההשפעה של חברה רעה, כמה צריכים להיזהר, היום ונורא, נורא נוראות. זמן עוזר לי, מוריי ורבותיי, אבל סיפור אחד, מצמרר, מצמרר, מצמרר. לפני 3 שנים בערך, אני חושב את השיניים, ג' ביום כיפר, יום כיפורים. טוב, תפילת הנעילה, סוף הצרחות, טק, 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 צרחות, כל הציבור כמל ככה. ואז מוריי ורבותיי, בא לי בחור אחד שהוא חצי שבבניק, התפלל איתנו, דרם את כל הכסף שהוא עבד, בחופש, בזה, מה שאתה, נשאר עם 10 אגורות. אמר לי הרב גלזר, אני רק רוצה, היה ראש השונה איתך ביחד, כל השיעורים, הייתי, כל השיעורים, גם שהסתובבתי עם ראש השונה, הוא בא, כל השיעורים, כל התפילות איתך, יום כיפר, עשיתי מתשובה. הרב גלזר, אני עכשיו חוזר, לישיבה שלנו, חוזר לישיבה שלי. בישיבה שלי יש אנשים קצת בעייתים. הרב יכול לתת לי עצה, איך אני נבדל מהם? אמרתי לו, יש לי שתי עצות. א', תברח,
אמר כבוד הרב, אני לא יכול, אני עדיין בישיבה, יש את בלגן. אמרתי לו, בית, שחור, לבן, מגבעת, חליפה. אמר לי הרב, אני כבר שנתיים לא לובש את החליפה, מגבעת. מגבעת כבר, נתראה מגבעת של נפוליון. ששתי קנצ'י, מקדימה מאחורה, הילדים עשו על הטרמפולינה. האחים שלי הקטנים. אמרתי לו, שחור, לבן, מגבעת, חליפה. גם כשאתה הולך לזרוק זבל, עם גרטל. אמר לי, אבל אז מה, היי? אמרתי לו, להראות שאתה נבדל, שאתה לא קשור אליהם. הוא אמר שחייב להישאר שם בגלל איזה עניין, שזה משהו גם למדו, זה מה... אמרתי לו, תשמע מה אני אומר לך, שחור לבן? טוב, הנה מוריי ורבותיי, הוא הלך לשם, הוא לא החזיק מעמד. כשהגיע לשם, הוא ניסה אחרי יום כיפר בהרות, יום ראשון ניסה, זה בין הזמן אם הצליח, חזר לתחילת הזמן, כן, ביום הראשון היה שם, מה קרה לך, אני דדוס? לא, פשוט הג'ינס שלי בכביסה, הקרעים נקראו בזה, ת-ת-ת-ת-ת, אחרי שבועיים חזר. מוריי ורבותיי, ראיתי אותו אולי לפני תשע באב של שנת האחרונה, תשע"א, לפני תשע באב. אמר לה, ולאזר, אתה דורש בתשע באב את הדרשה הקבועה שם ב... אמרתי, כן. אמרתי לו, למה אתה נראה ככה? למה אתה נראה? אמר לה, ולאזר, יש לי סיפור קטן לספר לך. אמר, באותו יום שהגעתי, הייתי חבר. חבר. שאל אותי, איפה היית בראשנו, מקיבר, איפה היית בחופש? אמר, שהייתי בקריית הרצוג, בבני ברק. התפללתי במניין של הרב גלזר. נו, ואיך היה? אומר הרב גלזר, היה תפילות, היה דרשות, היה הכל, וביקשתי מהרב גלזר שייתן לי איזה עצה. ואמר לי, שחור לבן, אני לא יודע אם אני אעמוד בזה. הוא אמר, מה, שחור לבן יכול לבטל את כל החברה הרעה? אומר, כן, ככה אמר לי, הרב גלזר, שחור לבן ואת החברה הרעה. הוא לא עמד בזה, אבל החבר שלו שמע את העצה, והוא כן עמד בזה. חבר כן עמד בזה. אומר, כבוד הרב, יש לי עכשיו 3 תיקים במשטרה. אני מסובך עם המשטרה, עם הצבא. אומר, מסובך פלילי. אומר, אני עם החברה הרעה. אמרתי, מה עם הבחור? אומר, כבוד הרב, הוא נשוי, ילד, הוא לומד בכולל טוב. הוא אומר שהוא לומד בכולל של דן גרדנר, יש להם כולל שם, כולל רציני, אז הם מפרנים, שאתם, הוא אומר, לומד שם, הוא מתמיד, הוא אומר, פתח לעצמו כולל ערב. הוא אומר, מתוק מדבש, אומר, הרב, אתה רואה אותו? כן. אתה רואה אותו, כן. אמרתי לו, תשמע, תביא אותו לדרשת שבאב. תביא אותו לדרשת שבאב, אני רוצה לראות מי הבן אדם. תשמע, בכל אופן, יש לי גם זכויות. טוב, דרשת שבאב, הייתה דרשת שבאב. מוריי ורבותיי, היה מולי בדרשת שבאב, יהודי, בקינות, בתפילות, בוכה כמו תינוק. הוא היה בחור צעיר, נראה בחור ישיבה, בוכה, זקן כזה, חמוד כזה קטן, בוכה כמו תינוק. עכשיו, כמה שאנחנו בכל רם, ומנסים לבכות, אתם יודעים איך זה לבכות בשבאב, אתה בוכה בכוח, פעם נזכר בחובות. אני רואה, ברוך שם לחובות. מנסה להיזכר, היא לא היה חובות. ובוכה. טוב, אמרתי, מי זה הבחור שכזה? מעניין, טוב, הגיע לדרשה, גם בדרשה, כל פעם נכנס איזה קטע טיפה לשכינה, למקדש, על הזה, בוכה. הגעתי לקטע, רבותיי, מה יהיה עם צעירי אסון, בני ציון היקרים, סולאים בפס, בוכה הבחיות. כשיצאתי מהדרשה, זאת אומרת, מודרף, זה החבר שלי, זה הבחיין. מרמה של שבבניק, הכי נמוך וירוד, בישיבה בעייתית מאוד, שיש שם חבר'ה לא מביישים את טקסס בעולם תחתון. מוריי ורבותיי, הפך פה יהודי שבוכה אמיתי. זה לא, יש כאלה שבוכים ביום כיפור, אתה קולט שזה צחוק, הוא בוכה בקורבנות. את הכבש אחד. בוכה בקורבנות. צריך לדעת איפה לבכות, צדיק, אתה לא יכול לעבוד עלינו. שמע, אתה בא לעבוד עשר העבודה, אני מכיר את המשחק, אני המצאתי את התווים האלה של המשחק. מוריי ורבותיי, בוכה כמו תינוק. הבן אדם בוכה כמו תינוק. איזה עירת שמיים, איזה ענוות חן. לפני שבועיים הביא לי קונטרס שוק את ה... על מה הקונטרס מוריי ורבותיי? תקפו כהן. סוגיה, תקפו כהן. איזה לומדס, איזה יפה, אתה רואה בן אדם כותב. יש הרבה כאלה שכותבים, אתה יודע, 20 דף הקדמה, ושתי דפים זה החבורה. 20 דף הקדמה, הוא כותב תודה רבה לזה, תודה רבה לכל מה שזה, תודה רבה לציפור, למדינה, ואני שתלתי שתיל בארץ ישראל, אז יש לנו עץ, יש לנו בית, זה... העיקר שיגמר הדפים, שיעבה. תמונות של סבתא שלו, שילדה לה הארץ, שן זהב של סבא שלו, דתיקה מהמוזיאון של בוכרה. הביא שם איזה שקל נדיר שאתם אני פעם מוציא. איזו... בארכיון. הנה מוריי ורבותיי, הגיע בן אדם בכזאת דרגה, מה קרה? בגדים. אני נבדל, מה לי ולכם? מה לי ולכם? אני לא קשורה אליכם, מה לי ולכם? אני לא קשורה, אתן לבושות ככה, אני ככה, מה לי ולכם? מוריי ורבותיי, להתרחק מחברה רעה.
אני הייתי אמור לגור בחולון, לפני שבאתי בבני ברק, אני מסיים. אז באתי לשאלת הרמורי ורבי רב חיים רבי, יש קהילה אחת, ליד חולון, קהילה אחת, שגם שם זה חרדים. אז באתי לרב חיים רבי, אמרתי כבוד רב, אני איפה ללכת, לבני ברק או לכאן, כי אני רוצה להיות קרוב לרב. הוא אמר שלא תעיז ללכת לקהילה הזאת. אמרתי כבוד רב, למה? הוא אומר, כי תוך שבועיים משתחה עם פאה. הוא אומר, אני כל המתפלל שיעופו מחולון ובת ים, בקהילה, אני כל המתפלל שיעופו. הוא אומר, הם צריכים להיות חרדים ונותנים דוגמה של פאות, זה קבוצה של התחילה, זה פאות וזה פאות, שאתה בר שמולד, ירח ושושנה. הוא אומר, שלא תעיז. הוא אומר, שבועיים משתרה שם, כוח ההשפעה, לאט לאט כוח ההשפעה. שמענו כבר על רב שראה אישה עם כיסוי ראש, אמר, תתביישי לך, איך אתה הולך עם כיסוי ראש, איפה הפאה? אמר לה, בעלך צריך לגרש אותך, לא מתבייש, איזה חזק זה, איזה מצחיק חזק. איך זה, מה, את גיסי ראש, מה, זה, פאטמה אבו סמרה, מה קרה לרד? מה יש לרד? מה, זה, בעלך צריך לגרש אותך? איי, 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 אבל זה לא פלא, שהאחוזים בארייס, זה לא פלא, שיש אייפון, זה לא פלא, כל מתחבר ביחד, שיש אייפון, מה אתה רוצה, שם כיסוי ראש מתמחת, הוא מחפש את השוודיות שהוא רואה שם? קליפה! צאתי דוחות מחר. רבי ורבותיי, חברה רעה לנצל. ישוע בן נון, ישוע בן נון, יא יושיעך מעשה דמרגלים. ניקח מורה את המוסר הגדול הזה איתנו ביחד, מורה ורבותיי. זכה להתחבר תמיד רק למלך, בעבודות של אהבה, בקדושה וטהרה, ללמוד וללמד, שמור ולעשות וכן.